עכשיו לפרק היומי בהטרדות המיניות, שוב טענות על הטרדה מינית נגד מגיש בכיר בתחנת הרדיו 103 FM. כתבת גלץ עדס שטייף פרסמה היום עדות של אישה שטוענת שהשדר נתן זהבי נשק אותה בניגוד לרצונה. האירוע הזה על פי הדיווח התרחש לפני כ-15 שנים בפאב בתל אביב, כשהמתלוננת שבילתה עם אחותה, זהבי מכחיש את הדברים וטוען שלא היו מעולם. עדיין בעניין הזה, הוועדה לענייני ביקורת המדינה קיימה היום דיון בנושא הטיפול הלקוי של המוסדות האקדמיים בהטרדות מיניות בתחומם, ואנחנו משוחחים עם יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שלום לך, לילה טוב. שלום אמיר. חברת הכנסת יחימוביץ', הוועדה בראשותך דנה היום כאמור בעניין ההטרדות המיניות במוסדות להשכלה גבוהה, בהמשך לשני דוחות של מבקר המדינה בעניין הזה, דוחות שהשורה התחתונה שלהם היא מאוד קשה, המוסדות האלה פשוט מתייחים הטרדות, זו השורה התחתונה. יותר מאשר מוסדות אחרים, וזה הדבר המקומם כאן. גם על פי דוח המבקר מ-2013, גם על פי דוח מעקב ב-2017, וגם על פי מה שסופר בוועדה, המוסדות האלה חושבים שאם ייחשפו סיפורי ההטרדות המיניות, זה יפגע ביוקרתן. ואני אומרת שדווקא אם הן יטפלו כמו שצריך בהטרדות המיניות, אז יוקרתן תעלה. ובאמת אנחנו רואים, תראה, טיוח יש בכל מקום, אבל דווקא במוסדות האלה, שאמורים להיות ראש החץ, שמלמדים את תורת המוסר בפילוסופיה ואירועים מוסריים היסטוריים בהיסטוריה ובסוציולוגיה ובפסיכולוגיה ומה לא, דווקא הם זנב לשואלים במקום להיות ראש להריות. וכל זה עוד לפני שדיברנו על ההיבט הפלילי שבטיוח הזה, כלומר עבירה על החוק למניעת הטרדה מינית. החוק למניעת הטרדה מינית חוקק לפני 20 שנה ב-1998, ואם הייתי צריכה לספור את הכמויות שבהן החוק הזה שבהן עברו על החוק הזה, היינו מגיעים לאלפים רבים, אם לא עשרות אלפים. אבל אני חושבת שדווקא האוניברסיטאות, ובאיזשהו שלב בדיון היום, אמרתי, יש לי תחושה שאתם מגיעים עם רשימת תירוצים וסיבות משפטיים וחמקמקים, וקראתי ואני מנצלת גם את הבמה הזאת כדי לקרוא, לא לממונות על מעמד האישה באוניברסיטה או לממונות על ההטרדות המיניות, אלא לרקטורים, לדיקנים, לנשיאים, אמנם רובם גברים מבוגרים, ואולי הכללים היו שונים בתקופה שלהם, אבל הגיע הזמן שהם יפקחו את העיניים ויראו שהעולם השתנה. זאת 2017, אי אפשר להמשיך ולטייח, ואני מצפה מהם להוביל את המהלכים האלה ולא למצוא תירוצים משפטיים למה הם לא יכולים. חברת הכנסת יחימוביץ', בואי נלך להיבט היותר רחב של עניין ההטרדות המיניות, כל מה שאנחנו עדים לו בימים האלה במסגרת השיח התקשורתי, ואני רוצה לשאול אותך על אותם מקרים שמתייחסים לאירועים ישנים שלפני 10 ו-15 שנים של הטרדות שנחשפות כעת, עוד מקרה ועוד מקרה, האם אנחנו במידה מסוימת לא עושים כאן עוול לאותם גברים שאנחנו מרחיקים אותם ממקומות העבודה בלי חקירה, בלי משפט? האם לא נעשה כאן עוול לאנשים האלה? אני מודה שאני חרדה יותר לעוול שנעשה לנשים. והסיבה שהן לא התלוננו אז, ואתה יודע, מתיחים לעברן, למה, מה נזכרתם? הן לא נזכרות, הן מעולם לא שכחו. הן הלכו עם הכאב הזה כל ימי חייהן, אבל כמי שמלווה את נושא הפגיעה המינית והתקיפה המינית כבר עשרות שנים, ואני יודעת איזה מדבר שממה היה פעם, אישה שהותקפה לא יכלה להתלונן, אמיר, לא יכלה. היא הייתה עוברת זובור במשטרה, ואחרי זה היו קוראים אותה לגזרים בבית המשפט, והסנגורים היו מתעללים בה, והסביבה הייתה מרחיקה אותה, ולא היו מקבלים אותה לעבודה כי היא טראבל מייקרית, והיא הייתה נפגעת ומוכתמת כאילו היא הייתה תוקפן ולא הקורבן. הסביבה מאוד השתנתה, יש סוף סוף, אחרי הרבה שנים, ואמרתי כבר 20 שנה מאז שחוקק החוק, יש אפשרות לקורבנות לדבר, והעובדה שהיום יש נשים צעירות, אמיצות, שלא מוכנות להיות קורבן יותר, היא במידה רבה מפיחה כוח באותן נשים שהלכו עם הצלקת הזאת כל ימי חייהן, וטוב שהדברים נחשפים, זה שלב הכרחי כדי שאתה יודע מה אני רוצה?
אני רוצה שחצי מאוכלוסיית העולם, בוודאי חצי מאוכלוסיית המדינה, כן. יוכלו ללכת בטוחות ברחוב, יוכלו לעבוד בביטחון במקומות העבודה, ולא, וגופן ונפשן לא יהיו למרמס. זו בקשה נורא נורא הגיונית וקטנה. טוב, על זה מוכרח לומר, אין לנו ויכוח. אני שואל אותך שוב על אותם מקרים שבהם ברור שמבחינה משפטית, מבחינה פלילית, אי אפשר לעשות שום דבר עם אותם מקרים שנחשפים, ואותם גברים בעצם נשארים עם עוד קלון, הם לא יכולים למצות תהליכים, להילחם על שמם הטוב לדוגמה. קודם כל, יש, לדעתי, העניין שתקופת ההתיישנות היא רק 7 שנים, הוא שגיאה בפני עצמה. אני חושבת שצריך להאריך את תקופת ההתיישנות, ובאמת להעביר את זה גם לפסים המשפטיים, אבל לא הכל פלילי. יש דברים שהם לא מוסריים ולא תקינים, והם לא חייבים לעבור באינסטנציות המשפטיות. הרי לא כל מה שלא ניתן לבירור בבית המשפט הוא טוב. יש המון רע שהוא לא שייך לתחום הפלילי, והם מוזמנים אגב להשתמש בזרועות החוק ולטבוע את אותן נשים. עד עכשיו זה לא קרה. עד עכשיו שום תלונה פומבית כזאת בדיעבד של נשים לא התגלתה כסיפור סרק. שים לב, זה עוד לא קרה, זה מדהים. פשוט לא קרה. ולכן לא נותר אלא לברך על המהלך המאוד חשוב הזה, שבעיקר מבטיח שלא יהיו עוד מעשי אונס ותקיפה מינית. אוקיי, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה. תודה רבה, אמיר.